הניסיונות להילחם בהזדקנות העור משותפים הן לקהל הרחב, נשים וגברים כאחד, והן לרופאים העוסקים ברפואה אסתטית. הזמנו אלינו היום את דוקטור יורם הרט, מומחה לרפואת עור וטיפולים אסתטיים, לשמוע את החדשות בתחום טיפולי האנטי-אייג'ינג. שלום, דוקטור הרט, מה שלומך? שלום, דוקטור אלון. אנחנו מסתכלים פה ורואים משהו מאוד מעניין. כי כשאנחנו יודעים שבמכון אנחנו מטפלים באמצעות טכנולוגיה, אחרי הטיפולי מכון, מה ההמלצות שלך? טוב, אז אנחנו יודעים שהטיפולים בקליניקות של רופאי העור הם מאוד יעילים היום. הם התקדמו מאוד, ואחד הדברים הכי פופולריים, אפשר להגיד, זה טיפולים בגלי רדיו, שהתברר שהם חודרים הרבה יותר עמוק מטיפולים בעזרת לייזרים ואור, ולכן יעילים מאוד במיצוק העור ובטיפול בקמטים. ממוצקות פנים-עורית, לתת יותר אפקט של טייטנינג. בדיוק. אנחנו יודעים כבר די הרבה שנים שמה שגורם לעור שלנו לראות מתוח וצעיר זה הקולגן, זה סיבי קולגן. המולקולה הכי חשובה ביקום. בדיוק, ולמרבה הצער, אנחנו כל שנה אחרי גיל 30 מאבדים 1.5-2% מהסיבים הנפלאים האלה. אז זאת אומרת שהגישה היא להתחיל בגיל יותר צעיר. לגמרי. אז יש לנו אפשרות אחת שזה בקליניקות של רופאים שכולנו מכירים, שזה כמובן טיפול מצוין. אבל החידוש הגדול שבשנים האחרונות הצליחו למזער את זה לטכנולוגיות של טיפולי בית. לבית. אוקיי, איך זה עובד? זהו, והבאתי פה מכשיר מאוד מעניין שנקרא ניואה של חברת אנדימד, שהוא דוגמה לדור החדש של המכשירים האלה. של טיפולי בית. של טיפולי בית. כפי שאתם רואים, זה משהו קטן. הוא על בסיס של בטריה, מחובר לחשמל? מחובר לחשמל, בטריה, כל האפשרויות קיימות. איך הוא עובד? ועובד בצורה מאוד מאוד פשוטה ומעניינת. למעשה לוקחים איזשהו ג'ל מיוחד, שמים אותו על האלקטרודות ומסובבים. בתנועה סיבובית? בתנועה סיבובית על האזור שרוצים לטפל בו. כמה זמן? אם רוצים למצק את הלחיים, להרים אותם למעלה. או אפילו למשל מבסיס הצוואר, לסנטר להתחיל. נפלא לאזור הזה. הוא מתאים לכולם, דרך אגב? כי גלי רדיו יש לנו גם כן איזושהי בעיה, למשל עם אנשים שיש להם קוצבים או הפרעות קצב. בדיוק, אז ההפרעות, שוב, נורא נדיר. אז מי שיש לו קוצב לב, אז אסור לו, ופחות או יותר כל מישהו שאין לו קוצב לב יכול. מה שמאוד יפה, בניגוד ללייזרים, שפה אפשר על כל סוג אור. זאת אומרת, זה אור מבהיר עד הכי כהה. נכון. זה עובד מצוין. כמה פעמים בשבוע, למשל? הדבר הזה זה בין 2-3 לשבוע. לתקופה? הטיפול הוא 4 דקות לאזור. זה לא כואב, זה נעים. מה קורה מסביב לעיניים? ישנה גם דרך למשל לעשות מיצוק מסביב לעיניים, כי זה עושה איזושהי פתיחה של העין, וזה מאוד יפה. כן. אנחנו לא ממליצים את המכשיר הזה כרגע לסביב העיניים, אבל בהחלט לקמטים באזור של החיוך ותחת העיניים. זה עובד דרך אגב מצוין על השקיות מתחת לעיניים. אוקיי. והדבר הגדול כאן, אם אנחנו משווים את זה לקרמים קוסמטיים שקונים, שאנחנו יודעים שזה לחות ונגד שמש וכולי, עושים הרבה דברים טובים, אבל לא יכולים להעלות את ריכוז הקולגן בעור. והמכשיר הזה ספציפית, הוכח שמעלה את ריכוז הקולגן בעור, שזה דבר גדול. מאוד חשוב. זאת אומרת שבעצם כל הטיפולים שאנחנו מטפלים במרפאות, שזה טיפולים יותר מסובכים, אנחנו פה מקבלים איזשהו אפקט ביתי לשמור על הקולגן, שזה בעצם ההליך הכי חשוב לאנטי-אייג'ינג. לגמרי. אני קורא לזה כמו מכון כושר לעור. זאת אומרת, זה משהו שאתה מתחיל, אתה למעשה מגרה תהליך טבעי בעור, שזה הפיברובלסטים, התאים שמייצרים את הקולגן, בעזרת חום עדין. אני מגרה אותם זה לא כואב, נכון? זה לא כואב בכלל, ודרך אגב זה המכשיר הראשון שקיבל אישור ה-FDA בארצות הברית לשימוש ביתי. גאווה ישראלית כחול לבן. נכון. כן. אז זה עולם חדש, זה עולם שחושבים שיהיה חלק גדול מהעתיד של הקוסמטי. זה מתאים לאנשים שלא הולכים לקליניקות, וזה מתאים לאנשים שהולכים לקליניקות, ואחרי זה רוצים לשמור על התוצאות. תודה רבה. תודה רבה. תודה.